גלנט, גנץ, אייזנקוט ובעלי המצפון בליכוד, תעשו מה שצריך כדי להחליף את נתניהו במנהיג אחראי שיביא לנו עסקה. אם לא תפעלו, דם החטופים המתים בשבי יהיה גם על ידיכם. וחשוב לנו להדגיש, אחרי חצי שנה, לחטופים שנותרו בחיים לא נותר זמן. אם הדרך היחידה כרגע להחזיר את כל החטופים היא באמצעות סיום המלחמה, אז כן, תסיימו את המלחמה. הרי המלחמה למעשה נגמרה ועברה שלב, וכדי להשיג את מטרת העל, החזרת החטופים, ישראל יכולה להכריז על הפסקת מלחמה. ואומרים את זה אנשי ביטחון מהשורה הראשונה של המדינה. אמר את זה השבוע ראש אמ"ן לשעבר עמוס ידלין, אמר את זה לפני יומיים ראש השב"כ לשעבר נדב ארגמן, ואמר את זה כבר בדצמבר ראש המוסד לשעבר תמיר פרדו. אז כן, תכריזו על סיום המלחמה, תחזירו את כל החטופים בעסקה כוללת, ואחר כך תתפנו לטפל באיומים מעזה. קודם תצילו חיים.